דורית ורועי, מנהל בית ספר שדה בחצבה, אתה גם חקלאי, גם ארכיאולוג, ואתם עכשיו מתגייסים לנסות למנוע או לשנות מרוץ ראשון מסוגו של אופנועי שטח, מרוץ עולמי שאמור להתקיים ממש עוד מעט באפריל באזור ים המלח. בין היתר גם הייתה התגייסות חסרת תקדים של יותר מ-200 מדענים וכמה עשרות ארכיאולוגים מובילים נגד האופנועים האלה. אז מה כל כך מפריע לכם? ראשית אומר ש-112 ארכיאולוגים חתמו על המסמך הזה, בהם בכירי החוקרים בארץ, ראשי האוניברסיטאות, המחלקות לארכיאולוגיה באוניברסיטאות בעבר ובהווה. זה ממש עולה כל יום. כן. כן, לגמרי, וגם אנחנו שרנו זה פתוח, מפני שהמון אנשים התרעמו, אני בהתחלה סגרתי את המסמך, אבל אחרי זה הרבה אנשים התרעמו וביקשו שנפתח את זה, ביקשו להיות שותפים. אז מה הבעיה בעצם בא במרוץ הזה? יש פה בעצם מין התרת רסנים וגבולות, שאנחנו מודעים לה כבר תקופת זמן ארוכה, העובדה שכלי הרכב הממונעים נהיו הרבה יותר אווירים, מבחינת אווירות, בעין ועין, אווירים, ומגיעים למקומות שבעבר לא יכולו להגיע, זה דבר שאנחנו מכירים, אנחנו רואים אותו בדאבון לב, אבל הפעם יש פה התרת גבולות באמת יוצאת דופן, מכיוון שמדובר פה על מרוץ, זה לא פיקניק, זה לא טיול של החבר'ה, מדובר על מאות אופנוענים שהולכים לעבור בשטח בתולי, שטח שמעולם לא עבר בו דרך, זה חלק מסגנון הרכיבה הזה שהוא סגנון רכיבה של פריצת דרכים בשטח שאין בו למעשה דרכים, בלי שום התחשבות בתוואי השטח ובמה שיש בו. ההרס הנופי הוא עצום, וההרס לעולם חי והצומח, דווקא בתקופה הזאת של הפריחה, גם הוא עצום. אבל אני באופן אישי הובלתי את העניין של המאבק הארכיאולוגי, מפני שזה אזור ערכי בצורה לא רגילה, הוא נראה למתבונן מן הצד, למי שאולי לא מכיר את האזור הזה, כמו מדבר שומם. למעשה זה אזור עם ארכיאולוגיה ועם היסטוריה יוצאות דופן, דווקא מפני שהמדבר כל כך משמר, ודווקא מפני שהוא נמצא בחוליה הזו שמחברת בין המדבר או בין עבר הירדן לבין המדבר שלנו, בואכה הארץ הנושבת, האזור המיושב שנמצא בבקעת באר שבע. דרכים קדומות, הרבה מאוד שרידים לנוכחות גם שלנו היהודים, של תקופת ממלכת יהודה עוברת בו דרך אדום המקראית, שאותה גילה החוקר יוחנן אהרוני, שהוא אגב סבא של אורן, שמופיע במצחם ערוץ 11. כן, שעשה את זה רק כתב אותו לחיל. נכון, בדיוק. אחד מגדולי הארכיאולוגים, אז באמת אזור עם ערכיות יוצאת דופן, ולמעשה התנועה הזאת של הרכבים בעצם ללא תוואי תגרום לנזק עצום, גם בממצא הקטן, בחרסים, בכלי האבן ובארכיטקטורה שהארטיקולציה, המנח שלה הוא מאוד מאוד חשוב, וגם בדברים הגדולים, גם היום אנחנו עובדים היום המון בארכיאולוגיה עם מדעים מדויקים, עם אמצעים של חישה מרחוק, תצלומי לוויין ותצלומי אוויר, ובעצם הדבר הזה הולך לשבש בעצם את האזור, להוציא אותו מאיזון, ושואלים אותנו המון, מה, הכל אסור? אנחנו אומרים הפוך, לא הכל מותר, כלומר, יש היגיון רב בזה שאנשים ייסעו בהרבה מאוד אזורים, אבל כמו שליד רשפון או ליד חיפה לא ייתנו לאופנועים לנסוע איפה שהם ירצו, וגם לא בפירינאים כמובן, ולא בדולומיטים, אז גם אצלנו זה לא מתאים, זה אזור שהוא אזור ערכי ביותר, הוא לא יכול להיות פארק מוטורי, המדבר הוא לא פארק מוטורי. אתה אומר, למרות שהוא נראה כל כך ריק, המדבר, כן, וכל כך גדול גם. כן, זה גם צריך לזכור, פרופורציות, כלומר, בעצם המדבר נראה גדול, אבל זה כבשת הרש, זה מה שנשאר לנו, ולבעלי החיים האחרונים שנשארו, לצמחים שנשארו לא נגועים, פיסה די קטנה של טבע כמעט לא מופרע, במרכז בעצם זה מרכז הארץ, כן, זה החלק הדרומי, אבל אני מסתכל על הלב של הארץ, זה הלב שלה, זה גם הלב המטאפורי שלה, לא רק הלב הגיאוגרפי, כי יש פה אזור שבעצם הוא לא נגוע, וגם אליו צריכים להגיע, גם אותו צריכים להשחית. אז אנחנו לא מתנגדים, אני באופן אישי, אגב, אפילו קשור לספורט האקסטרים, אני רוכב אופניים ו אני מבין שיש אתגרים, אבל אפשר לנסוע על דרכים, לא צריך לנסוע. אז זו בעצם הבקשה שלכם, שהיא מאוד ברורה. כל 2,000 מדענים ועוד 100 ומשהו ארכיאולוגים פשוט פנו לשר הספורט, חילי טרופר, שהוא מממן את המרוץ הזה, ואמרו לו, איך אתה יכול לממן דבר כזה
שהורס את הטבע בצורה, אני הבנתי מחלקם שזה ממש הרס משמעותי שאי אפשר לשקם אותו, ופשוט לעשות את אותו מרוץ עולמי על שבילים, לא בתוך השטח ככה לנסוע בצורה כזאת, לא על שבילים וממש איך שבא. אז התגובה של שר התרבות והספורטי, לשכת השר מודעת לנושא ובקשר עם הגורמים הרלוונטיים, כמו כן התקיימו מספר פגישות וצפויות להתקיים עוד פגישות עד לקיום התחרות, שמירה על ערך הטבע היא חשובה ונעשה כל שאפשר כדי לשמור על האיזון הנדרש. זה מה שמסר שר הספורט. מהמועצה האזורית תמר ים המלח, שמשתתפת בארגון המרוץ הזה ובתחומה אותו מרוץ, הם אומרים, ההכנות יצאו לדרך לפני חודשים רבים, ללא התנגדות רשות הטבע והגנים. זה נכון? באמת לא התנגדו רשות הטבע והגנים? אני דיברתי עם רשות הטבע והגנים, והם אמרו שזה ממש, ממש לא מדויק. הם התנגדו באופן נחרץ לתנועה בשמורות טבע, ואמרו שהם מתנגדים עקרונית לתנועה בשטח לא מופר, אין להם בכל מה, אין להם את היכולת המשפטית לאכוף את זה. אוקיי, ועוד אומרים בתמר, בדיונים במועצה התחייבו המארגנים על השבת השטח לקדמותו, אבל אתה אומר אי אפשר, לא רק אתה, גם 2000 המדענים, אי אפשר להשיב את השטח הזה לקדמותו אחרי שהורסים אותו. ותגובת התאחדות הספורט המוטורי, מדובר באירוע ספורט מוטורי בסדר גודל שלא נראה בארץ, מטרת האירוע היא לא רק קידום הספורט המוטורי, אלא קידום התיירות והכלכלה באזור וחשיפת יופיו של ים המלח למיליוני צופים בעולם. אנו בהידברות עם הארגונים הירוקים ורשות העתיקות, כדי שאירוע זה יתקיים בצורה בטוחה ואחראית. אז כן. ברשותך, אני רוצה רק, אולי יש איזה נושא שהייתי רוצה להציף אותו. אני יודע שיש היום, זה מאוד לבנטיני כזה, מאוד מקובל, שיש דיונות שנושאים עליהם בסעודיה ובאומן, אבל להם צריך לקרוא שמתבריות ענקים. הנגב שלנו הוא מאוד מאוד קטן, למרות שהוא נראה גדול, אנחנו עוד מעט אנחנו עם 12 מיליון אנשים בישראל, כל השטחים נהיים צפופים, והנגב הוא באמת, באמת כבשת הרש. ומהבחינה הזאת היא, הרעיון שאנחנו נהפוך, הטייטל הזה שזה בעצם משפר או מקדם את התיירות, הוא מאוד מדאיג. הוא לא, הוא דווקא לא, אין בו שום דבר חיובי, כי אם זאת התיירות שתגיע אלינו, אז ברור שהכל יושחת. כן. המסלולים האלה יעלו על ה-GPSים והם יהפכו להיות מסלולים קבועים. זה לא הסוג התיירות שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים תיירות שתכבד את הטבע. אתם מאוד מפחדים שיהיה פה איזשהו תקדים שיאפשר למאות אנשים להגיע בכל מרוץ כזה מרחבי העולם ופשוט להשחית את השמורות האלה. נכון, אני הייתי רוצה לראות אם נותנים להם לעשות את זה בפירינאים או בדולומיטים או באלפים. אנחנו נמשיך לעקוב, רועי גלילי ודורית אביאר, לוחמי סביבה.